ועכשיו איתנו השופט בדימוס, מר כבוד השופט סלים ג'ובראן, שלום שלום לך. שלום, ערב טוב. אז תדע, אני אתחיל איתך בשאלה האחרונה ששאלתי את כבוד השופט אליקים רובינשטיין. אתה יודע, מדברים הרבה מאוד היום על שופטים שמרנים ושופטים ליברליים, ואת מי כן ואת מי לא, וזה שיחליט כך וזה שיחליט כך. אם היום שופט צעיר נכנס בגיל של מרים נאור, שנכנסה לנעליה כשופטת בגיל 38, אם אני לא טועה, צריך לקחת משהו אחד ממנה. מהו הדבר שהוא צריך לקחת ממנה? האמת היא, קודם, תרשי לי בתחילת דבריי לומר שהיום הסתעתי צער רב על לכתה בטרם עת של חברתי הטובה, הנשיאה בדימוס של בית המשפט העליון, מרים נאור, או כפי שנהגנו לקרוא לה מירה. זה אבידה כבדה לכולנו, היא תחסר לנו, והיא זכרה ברוך. לספר על מירה נאור בכמה דקות זה קצת קשה, והיא הייתה אישה מדהימה, אישה מקסימה, שופטת הגונה, ישרה, אמיצה, סובלנית, נעימת הליכות, שהתייחסה בכבוד לכל אלה שהיו לידה, בין אם אלה השופטים, עובדי בית המשפט, והצדדים שהופיעו בפניה בבית המשפט העליון. היא הייתה שופטת מקצועית, והצדק היה תמיד נר לרגליה. היא גם הייתה שופטת חרוצה מאוד. כל יום הייתה נוהגת לקחת עימה מזוודה מלאת תיקים הביתה, כדי להתכונן לתיקי ההרכב של היום למחרת. היא גם בהרכבים שהיה לי הכבוד לשבת איתה במשך תקופה של 14 שנים, התרשמתי ממנה שהיא תמיד ידעה לנהל את הדיונים בתיקי ההרכב בצורה עניינית, סובלנית, אך יחד זאת ביד רמה. והיא תמיד הייתה אומרת לצדדים, בוא נתפוס את השור בקרנה. זאת אומרת, היא אומרת, בוא לא נדבר על דברים צדדיים, זאת הנקודה העיקרית שבמחלוקת, ואנו מכם תתרכזו בה. זה מראה על כך שהיא למדה היטב את כל התיקים שהיו בפנינו באותו יום, וידעה את הנושא העיקרי שעליו אמור להיות נדון העניין על ידי באי כוח צדדים. הייתה שופטת מיוחדת, שופטת מצוינת, ולדעתי השאירה מורשת מאוד מאוד רצינית למערכת המשפט בישראל. הפסיקות שלה היו פסיקות רבות ומגוונות בהרבה תחומי חיים. למשל, זכור משפט הבנקאים בשנת 1994, כאשר הרשיעה בנקים מרכזיים, בנקאים מרכזיים, בכל הנושא של ויסות המניות, אותה פרשה שגרמה לנזק כלכלי רב לכלכלת המדינה בשנת 1983. היו לה פסיקות מעניינות לגבי חוק המסתננים, כאשר היא קבעה שאסור להחזיק במתקן חולות 20 חודשים מבקשי מקלט אשר לא עשו שום עבירה, אסור להם, והחוק הזה הוא בטל ומבוטל. אותו דבר קבעה שאסור להחזיק במתקני כליאה מבקשי קליטה שאמורים היו להיות מגורשים בחזרה למדינות שלהם ללא הסכמתם. דברים מאוד חשובים. נושא נוסף שהיא פסקה בו, היא ביטלה את החלטת ועדת הבחירות המרכזית לכנסת ה-20, אשר על פיה נפסלה מועמדותם של ברוך מרזל וחנין זועבי להתמודד לכנסת. מקרה נוסף שהייתה לה בפסק דין מאוד חשוב הוא בנושא גיוס תלמידי ישיבות, והיא קבעה שאותו הסדר שפטר את תלמידי הישיבות מגיוס הוא בלתי חוקי. ואנחנו רואים שבאמת מגוון רחב של פסקי דין, ולדעתי היא הייתה אחת השופטות האמיצות, הטובות והמעולות שהיו לנו במערכת המשפטים במשך כל שנות קיום המדינה. אתה יודע, השופט, כבוד השופט סלים ג'ובראן, אתה אומר אמיצות, באמת נדרש היום, האם קיים עדיין בבית המשפט העליון אומץ, לאור כל מה שאנחנו חווים בשנים האחרונות, כמו האומץ של מרים נאור,
לבוא ולהסתכל, כמו שהיא אמרה, אך ורק על העובדות, ללא קשר לדעה פוליטית כזאת או אחרת, אלא להסתכל על הדברים, בלי שום קשר לזה שאתה באופן אוטומטי בעצם, אפשר להגיד שומר הסף של שוויון זכויות וזכויות אדם, שבאופן אוטומטי יגידו עליך שאתה בוגד, שאתה רוצה לרשת את המדינה, שאתה זה שבעצם רוצה להחליט על איך המדינה תיראה או מה היא תיראה. והשאלה היא האם באמת האומץ הזה, היא השאירה אותו כעמוד תווך בבית המשפט העליון. האמת היא שכפי שאמרתי, הרבה פסיקה שלה עדיין נחשבת לפסיקה חשובה ומסוטטת היום רבות על ידי שופטי בית המשפט העליון, מפני שהקביעות שקבעה הן כל כך חשובות, במיוחד בתחום זכויות האדם. התחום הזה הוא מאוד חשוב לכל אזרח במדינה, והוא רוצה להרגיש שהוא מוגן. אם הוא לא מוגן על ידי השלטון, לפחות בית המשפט העליון נגן עליו. והשופטת נאור ידעה לנווט את הדברים בצורה כזאת, כאשר היא מגיעה למסקנה שנושא מסוים אמור להיות מטופל בצורה זו או אחרת על ידי השלטון, והוא לא נעשה, היה לה האומץ לומר שמשהו לא בסדר, והחליטה לשנות את הדבר הזה לטובת אותן זכויות אזרח, שכולנו רוצים באמת שהאזרח ירגיש שמישהו מגן עליו, ומי שמגן על זכויות האזרח היום זה בית המשפט העליון. בית המשפט העליון באמת עושה את המרב, לא תמיד כמובן הוא יכול להעניק את כל הסעדים לעותרים, אבל ברוב המקרים כאשר הוא מרגיש שנעשה עוול לאזרח מסוים, באומץ רב בית המשפט העליון מחליט לקבוע שהעוול הזה חייב להיפסק מיד, ובאותה תקופה שהנשיאה נאור אכן הייתה הנשיאה של בית המשפט, היו לה הרבה פסיקות בנושאים האלה. כבוד השופט סלים ג'ובראן, קודם כל תודה רבה לך, אנחנו הרבה זמן מנסים לראיין אותך, חבל שבנסיבות האלו אנחנו נשמח לדבר איתך שוב בנסיבות טובות יותר, אחרות. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לך, עושה לי בהצלחה. תודה. תודה רבה. טוב, ביי, להתראות.